שבת פרשת וירא. יש פה רעש כי בית המדרש סוען, ברוך השם. אנחנו נעסוק בשורש יצחק. היה שבוע הזכרה של רצח ראש הממשלה יצחק רבין, והרצח הזה זעזע אותי ברמה אישית, את כל החברה הישראלית, ואני משווה את הרצח הזה לרצח גדליה בן אחיקם, פגע במפעל הציוני, במפעל הגאולה, באמון שיש בחברה הישראלית, במנהיגים, ויש מחלוקות, אבל רבין הוא לא בוגד. ואנחנו לומדים פה במכינה שמירת הלשון, רבין יכול להיות טועה, אבל ודאי שלא בוגד, ולכן אנחנו, חשוב מאוד לדבר על הדברים האלה, ולהבין שקרה פה משהו נורא. השורש הזה יצחק מופיע בפרשה שלנו, בהקשר של יצחק, למה זה צחקה שרה, והשם שלו באמת הוא בסוף יצחק. אבל אצל ישמעאל כתוב ששרה רואה אותו מצחק. מצחק זה לא יצחק. מצחק אומר התרגום, אונקלוס אומר מחייך, ותרגום יונתן אומר מגחך. אבל לפי פירוש רש"י מדובר פה על דברים רעים שהוא עושה, אם זה עבודה זרה, אם זה גילוי עריות, ובעיקר שפיכות דמים. שפיכות דמים, כתוב בפרקי דרבי אליעזר, מופיע שהוא היה יורה חיצים לכיוון יצחק, הוא אומר כאילו הוא לא התכוון, בדומה לאירוע שהיה עכשיו בחברון, קריית ארבע, שערבים עשו כאילו חתונה וירו באוויר, ונפגעה בחורה, נפגעה קשה, כאילו לא התכוונו, אבל כמובן זה זלזול בחיי אדם, זה מצחק. הביטוי הזה הוא מבטא, וזה גרש העמה הזאת, אין להם מקום פה. ארץ ישראל לא יכולה לחיות עם המקום שהורגים אנשים, ששופכים דם. שופך דם האדם, דמו יישפך. זאת אומרת, אנחנו החיים של החיים בעולם, ארץ ישראל ארץ החיים. לא יכופר לארץ כי אם בדם שופכו, אין מצב שאדם. אז רציחות זה לא המקום, אנשים שהם רוצחים זה לא המקום שלהם. אז זה נכון לגבי רוצחים, ואנשים שנוהגים בפראות, כמו שרואים חלק מהגדול הפלסטיני שנוהגים בצורה לא אחראית, זלזול בחיים, החיים שלהם זולים, וככה הם מתנהגים. זה כמובן, ארץ ישראל לא יכולה לסבול את זה. לכן כשיש אדם שנהרג ולא יודעים מי הרג אותו, זקני העיר ידינו לא שפכו את הדם הזה. למה יש לנו אחריות איך אנשים מתנהגים? אז אצלנו בעם ישראל, יש מציאות שבה אדם הרג בטעות בשוגג, תאונת דרכים, אדם הרג בשוגג. אז יש פתרון של עיר מקלט. יוצאים מנקודת הנחה שיהודי, הוא נזהר, הוא זהיר, אבל קרה לו, קרה אסון. קרה אסון ונפלט הגרזן ויש עיר מקלט. אומר הרמב״ם, בהלכות רוצח, גר תושב שהרג את ישראל בשגגה. אף על פי שהוא שגג, הרי זה נהרג. זאת אומרת, הוא חייב מיטה. יהודי שהורג הולך לעיר מקלט. גוי, בנוח, או במקרה הזה גר תושב אפילו, נהרג. על כל השבע העבירות שגוי עובר, חייב מיטה. למה הוא חייב מיטה, אומר הרמב״ם? אדם מועד לעולם. אדם מועד לעולם, אבל גם ישראל אדם מועד לעולם. אלא מאי? שהגוי חשוד לשפיכות דמים. ההתנהגות שלו היא התנהגות חסרת. זה דבר אחד חשוב שלומר, שאצל גוי באמת, כשהוא הורג בשוגג, ישראל, הורג יהודי, הוא חייב מיטה מצד ההלכה. אנחנו לא מממשים את זה היום, אבל הרעיון. עכשיו אנחנו צריכים לראות הרמב״ם בהלכות מלכים, אומר דבר מאוד מעניין לגבי ברית מילה. בפרשה שעברה, אברהם עשה ברית מילה, וישמעאל עשה ברית בגיל 13. וזה הזכויות שיש לישמעאל, הוא אומר ליצחק, אני עשיתי בגיל 13. היום יש לנו זכויות יותר גדולות, יש עולים מרוסיה שבגיל 70 היום עושים ברית מילה. כן? אבל זה מה שישמעאל טוען. אומר הרמב״ם, זה לגבי ישמעאל עצמו, אבל מה עם בני ישמעאל? האם הם צריכים לימול? רמב״ם אומר שלא. בני ישמעאל לא צריכים להיות נימולים, למרות שהם נוהגים היום להיות נימולים. אבל מוסיף הרמב״ם, הלכות מלכים, בנוח
בן נוח, המילה נצטווה לאברהם בלבד, אברהם וזרעו. והוא מסביר, המילה נצטווה לאברהם וזרעו, שנאמר, אתה וזרעך אחריך. יצא זרעו של ישמעאל, שנאמר, כי מצחק אל חזרה. ואז מוסיף הרמב״ם בהלכה אחת, אמרו חכמים שבני כתורה, מי זו כתורה? כתורה, יש שאומרים, רש"י אומר שזו הגר שהתגיירה, וזה הניסויים השניים של אברהם אבינו, אומר, הרמב״ם חולק עליו, חולקים על רש"י, ואומרים שכתורה זה אישה אחרת, ובכל מקרה זה אישה, בני כתורה, שהם זרעו של אברהם, שבא אחר ישמעאל, חייבים במילה. זאת אומרת שיש בתוך, והואיל והתערבו היום בני ישמעאל בבני כתורה, היום מעורבבים, אנחנו לא יודעים איזה בני כתורה ובני זה בני ישמעאל, אז אין ברירה, אלא התחייבו הכל במילה, אז גם הישמעאלים חייבים בברית מילה, כמו שהם באמת עושים, לא יודעים באיזה יום, אבל, אז, אבל יש כאילו, בתוך העולם הישמעאלי יש שני קבוצות, קבוצת בני כתורה וקבוצת בני ישמעאל. אחרי מבצע חומת מגן הייתי בוועדה, שבא להסדיר את החיים של הפלסטינאים אחרי המבצע הזה, והסיכום היה כזה, שאנחנו מנסים להחזיר לפלסטינאים את מרקם החיים, שיחיו נורמלי, אבל להילחם מלחמת חורמה בטרור ולרדוף אחריהם, לא לתת להם להתקומם. והחלוקה הזאת, צריך לאפיין אותם, מי זה האנשים שנותנים להם מרקם חיים, ומי זה האנשים שצריך להילחם בהם. אז הסימן זה מצחק. אם אדם הוא מצחק, דיינו, משתולל בכביש, או אדם שיורה והורג, או אדם שמדבר ומעודד רציחות וכולי דברים כאלה, ארץ ישראל לא יכולה לסבול כי אנשים צריך לגרש אותם. לעומת זה, יש מתוכם בני כתורה, שהם כתורה, חזרה בתשובה, התגיירה וכולי, הם יכולים לגור פה, להיות שכנים שלנו. אז ההבחנה הזאת, אנחנו לומדים את זה יפה בפרשה, ואם יש לך שאלות, אז חבוד.